שלום לכולם. מה שאמרו קודמיי זה הבסיס. מי שלא יתייחס בכבוד ראוי, בשוויון מוחלט, ל-20% מהתושבים שלנו כאן, הוא בעצם שם איקס על המדינה כולה. זאת הנחת הבסיס. ואם ממשלות ישראל לדורותיהן לא עשו את זה, אז בואו נוליך תנועה אזרחית שתתבע את זה. אבל בואו נפסיק לבכות, בואו נראה מה אנחנו עושים לגבי העתיד. ולדאבוני בעתיד, וגם באופה, אני מתחיל לשמוע בשיח הציבורי הערבי, שאני מאוד מעורה בו, קולות של התפלגות, של הפרדה, הפרדת קולות. לדאבוני את השיח הזה מובילה בל"ד, שהיא היום הסמן הימיני של החברה הערבית בישראל, ולדאבוני כי רב התנועה המאוד חשובה, חד"ש, מצטרפת לנהמות של בל"ד, וחבל שכך. אבל הקהילה שכל כך התבגרה וכל כך הטוב שבה צף למעלה, יוצרת דיסוננס בשיח שלה בינה לבין מנהיגיה. והשיח האולטימטיבי של הקהילה ברובה הוא רצון להשתלב, רצון לקבל את מה שמגיע להם, רצון שישפטו אותם על פי מצוינות, ותודה לאל זה מתחיל לחלחל. מספיק להיכנס ל-R&D סנטר הגדול בעולם של אינטל בחיפה, להסתובב שם בחדר האוכל, ואתם תראו את חזון אחרית הימים, מה שקורה שם. אבל... גם במעבדות? גם במעבדות, ודאי. חדר האוכל אבל זה מקום שכולם יושבים יחד. הרגע המרגש בשבילי, שאני הזלתי בו דמעה, היה כשהשר מג'דלה נשבע אמונים, כשר. וזה ראיתי רגע מכונן. ועכשיו כשאני רואה אותו בעבודתו, ויוצא לי הרבה לפגוש אותו, הוא עושה בדיוק את מה שהציבור שלו שלח אותו לעשות. הוא מצמצם פערים בשטח שהוא אחראי לו. הוא לא עושה את זה בכל המדינה. הוא אחראי על שטח מסוים, הוא עושה את זה בנחישות. נגד כל ייעוץ כזה או אחר הוא מוביל קו. ולכן אני שואל, למה אחרי 60 שנה חד"ש לא יכולה לשבת בממשלה? למה מובילים היום קו של התנגדות לשירות אזרחי בתוך הקהילה הערבית? כמה אני צריך היום שירות אזרחי ערבי בתוך הקהילה הערבית? למה אתם מתנגדים? למה אתם מדביקים לזה תוויות של נרטיב ציוני, של ניסיון לגייר אתכם? מה זה השטויות האלה? השירות הלאומי האזרחי לתוך הקהילה מטביע בתוך הקהילה שלכם ערכים שכיום אין לכם כל כך. כמו שהשירים ייתנו, יכניסו יד לכיס וייתנו. לקהילה שלכם, לא לאף קהילה אחרת. כמה אני צריך את זה בנושא רווחה בסקטור הערבי, בנושא חינוך בסקטור הערבי שלי. ובואו לא נחכה לשום ממשלה. אני לא חיכיתי לשום ממשלה כדי להעלות את התקציב של החינוך במגזר הערבי אצלנו ב-35%, להשקיע עשרות מיליוני שקלים בשיפור והעלאת רמת התשתיות, במתן סטיפנדיות לסטודנטים ערבים, ואני כבר יוצר את השירות הלאומי, כי התנאי שלי לקבל סטיפנדיה, מלגה, הוא עבודה קהילתית של לפחות 40 שעות בשבוע. למה זה לא ניתן לעשות? אם שוויון, שוויון בהכל. ולמה לחכות בכלל? אם אני הייתי מחכה לממשלת ישראל בזמן מלחמת לבנון השנייה, העיר שלי הייתה נראית כפי שהיא נראית היום, לא חיכיתי לאף אחד. הלכתי למערכת הבנקאית, לקחתי 50 מיליון שקל, ואמרתי לממשלת ישראל, אל תתקרבו בכלל. הכל עשינו לבד. אני שיפצתי את הבתים לבד, אני שיפצתי את הרחובות לבד, הכל. 3 חודשים אחרי המלחמה לא ידעו שהייתה שם מלחמה בכלל. מי מחכה? מה עשה? תובילו. הנהגה זה להוביל. ולהוביל קדימה. עכשיו, הדור הצעיר הפלסטיני בישראל הוא מדהים.
ואני אומר שחלק מהסכסוך, או חלק מהאי-הבנות, אני קורא לזה אי-הבנות, זה הדמיון הבלתי רגיל בינינו היהודים ובין הפלסטינאים. האהבה שלהם לחינוך, היצירתיות שלהם, היכולת שלהם בעבודה. אנחנו שני עמים האלה הופכים את הפיסת אדמה הזאת לגן עדן, רק אם נעבוד ביחד ונשלב ידיים. כן. תודה. תודה רבה. נשארו לי 35 שניות, אני נותן את זה לאישה הנהדרת הזאת.